מפחדת, מה השתנה? רק ההבנה, לא השתנה כלום חוץ מזה. אני יכולה להגיד לך שבעצם אפילו ההפך. אם אני באמת... מה ההפך? אם אני אהיה אמיתית... אוקיי. ההפך, אני מרגישה כאילו שכל ה-levels, כאילו הכל ירד לי, כל ה... כאילו אם לפני זה הייתי ב-high וב-down, אז עכשיו אני לא... אני כאילו באמצע, סוג של... את רוצה לחזור לקודם? לא יודעת, לא... לא, כי... כאילו מצד אחד כן, מצד אחד לא, כי זה טלטלה משגעת. זה כאילו, אני למשל הייתי באיזה שבוע וחצי בסרט, בסרט, ממש פנטזיות עם עצמי, ואני כאילו חייתי איזה לגמרי. ואז פתאום זה התנפץ לי, זה לא אמיתי. זה לי סרט רע. לא, זה לא סרט רע. לא, כשהתנפץ, לא, כשהוא התנפץ במה. נכון. אבל זה היה עולם לא, כאילו חבל על הזמן. זה כאילו, ויש לי דמיון עשיר, זה בן אדם דמיון עשיר, אז אני קצת מרגישה שאני מעבד. מסוגלת לדמיין את עצמך כאילו, את נגיד אלוהים או משהו? מלחפות את זה? יש לך דמיון עשיר, לא? כן, מה זה, כאילו, מגלומנית, מה? כן, את מסוגלת להיות להסתובב אותי. את רואה, אין לך דמיון עשיר כל כך. יש לי, אבל זה לא... הוא לא ישרת אותי, אבל. לא ישרת אותי. כי אני שורה את הצד השני. אם לא היו השלכות לזה, אז הייתי יכולה להיות אלוהים בכל רגע נתון. אתה מבין מה אני אומרת? לא הבנת. כאילו אם הייתי יכולה, אם הייתי יכולה להיות אלוהים, שלא אכפת לי בעצם. למה שלא אכפת לך? שכל מה שקורה זה כרצונך. לא, זה לא... מה זה להיות אלוהים? שכל מה שקורה זה הרצון שלך. בשבילי להיות אלוהים זה... להיות אלוהים זה לדעת שכל מה שקורה זה הרצון שלך. לא, זה לא להיות אלוהים בשבילי. מה זה אלוהים? משהו אחר? כן. מה זה אלוהים? סוג של דיקטטור כזה. אבל זה אלוהים נכה. זה האלוהים שאני... כי אלוהים אמיתי הוא לא דיקטטור. אתה יודעת למה הוא לא דיקטטור? הוא כל כך דיקטטור שאף אחד לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה. כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה. הוא כל כך דיקטטור שאין אפילו דבר אחד שקורה בעולם בלי שהוא רוצה. אז הוא לא צריך להיות דיקטטור, כי בכל מקרה כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה. אתה יודע מה אמרתי? תראו, אין שאלה של דיקטטורה כאילו בכלל. זאת אומרת, אנשים לא רואים את זה, אנשים לא רואים את זה. כל מה שקורה הוא רוצה, כל מה שרוצה הוא קורה. אבל בואי נחזור את המלך, מה את רוצה? לא בא לך אולי לחוות את הרצון? אני רוצה לחוות את הרצון. זה נראה לי בלתי אפשרי. נשאלתי מה את רוצה בסך, אבל לא שאלתי אם זה אפשרי. חייבת להפריד בין אפשרי לרוצה. אני רוצה, כן. מה, באופן מלא? אני שואל, לא, תגידי מה את רוצה. אני בזמנו נגיד הרגשתי חוסר סיפוק מתמיד בעיקרון. לא משנה מה, הרגשתי שאני משהו מפספס, משהו מחמיד. איזה הוא ככה. ואז קראתי ספר, שאיך קראו לו? איזה ספר יכולת לקרוא? נחמן. נחמן. אבל יש עוד ספרים בעולם שאת מכירה, יש רק ספר אחד, לא? קראתי ספר. איזה ספר? נראה לך שאני אקרא ספרים אחרים. יש ספר אחד? זה לא מבין נחמן. כן. והוא כתב שלמות, יש רק להשם יתברך, ובלעדיו הכל חסרים. אם אתה רוצה שלמות, אתה חייב להיות אלוהים. אין לזה פתרון אחר. אתה רוצה יום אחד להיות שלם עם עצמך? להרגיש פעם אחת שלא חסר לך כלום? פעם אחת להיות מרוצה ב-100%? אם תעשי את החשבון, תראי שאף פעם ממתי שנולדת עד היום, אפילו פעם אחת לא היית מרוצה ב-100% המציאות. לא היה אפילו רגע אחד שהיית ב-100% מרוצה. תמיד היה לך איזה, אולי נשנה משהו, נוסיף משהו, רק שלא ישתנה, שלא יקרה, שיקרה, ש... איזה רגע של 100% שקט, או משהו כזה. אבל נחמן אמר, אם אתה רוצה שלמות, אתה חייב להיות אליהם. ואפשר, והוא הסביר שאפשר. עכשיו, מה זה אלוהים? אלוהים זה... אני, מה? לא, מה זה? זה לא, את לא אלוהים. כל הכבוד, לחלטים מגלומנית. כן. מה זה אלוהים? כולם, אבל לא. טוב, נו. אלוהים זה כלום. אם תהיה כלום, לא יחסר לו שום דבר. לא יודעת מה זה להיות כלום. ומה זה להיות כלום? ואיך הופכים להיות כלום? מרצונות? איך הופכים להיות כלום? אז אני מסביר לך. כשאת עושה את מה שאני מסביר, רבי נחמן אמר, אם אתה רוצה להיכלל במחויב המציאות, אתה צריך לחפש את מחויב המציאות. עוד פעם, רבי נחמן אמר, אלוהים הוא מחויב המציאות. ואם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, אתה צריך לדעת מה מחויב המציאות. ואתה צריך לעשות התבודדות כמה שיותר.
כל יום, כל היום, כמה שיותר, וכל המרבה הרי זה משובח. ומה אתה צריך לעשות בהתבודדות? אתה צריך להתבודד מהעולם. מה לעשות בהתבודדות? מה לעשות שמה? כל הזמן לחפש מה מחויב. זה מחויב, זה לא מחויב. זה מחויב שזה ככה, זה לא מחויב. למה אני רגע מחויב שאני רואה, מחויב שאני רוצה, מחויב שמחויב שמחויב שמחויב? ולא משנה איזה מחשבה נכנסת לך, את אומרת, אתה מחויב, בום, מחויב, בום. בודקת, מה מחויב, מה לא מחויב? הוא אומר שאם עושים את זה מספיק, אני עשיתי את זה וזה עבד לי, שזה לא תהליך קצר. הרבה מאוד זמן. אבל לא ידעתי בדיוק מה אני עושה, אבל יותר ממך, אוקיי? יותר ממה שאת מכירה אותו לפחות, ויותר אינטנסיבי, ואמרת, אני חייב לחפש את המחויב, אז אני רוצה, מה זה לחפש את המחויב? תראי, זה חיפוש שהוא קטלני, זה לא חיפוש שאת מכירה אותו בבוקר. אתה מדבר פה על הדבר הכי קשה. בסדר. כאילו, דחס, אתה מדבר על הדבר הכי קשה, אני מבינה. אבל זה גם הדבר היחיד שאם תשיגי אותו, אז תהיה מרוצה. נכון, לא יודעת, אבל כל השאלה... אני אומר, אני שם בשביל שלי, לחפש את המחויב זה אומר לבדוק כל מחשבה שיש לך. זה אמת או לא אמת, זה מחויב או לא מחויב, זה חייב להיות נכון או לא חייב להיות נכון. כל השנים מתעוררת. ובסוף, אם את עושה את זה מספיק, את מגיעה לסוג של קצר במוח, ואז את כאילו נהיה לך, הכל מתאפס לך. הכל מתאפס, ואז את כאילו נכללת באלוהים, ואת הופכת להיות המציאות בעצמה, ואחר כך את חוזרת לגוף שלך, לתודעה, אבל את יודעת שאת אלוהים. עכשיו, איזה שדים מתעוררים לך? קודם כל, מה הבן באופן כללי? זה המסלול, זה המסלול למי שרוצה את האושר המוחלט. מי שרוצה יחסי, תכירי מישהו, תרוויחי עוד כסף, תאכלי עוד משהו, תשתי עוד משהו, ו... וזהו, ותחכי למלאך המוות שיסוף אותך. לא רוצה את הדברים האלה, זה לא מדבר אליי. אם את רוצה את הטוטל, זה ה... תשמע, לא אכפת לי לרצות את הדברים האלה, אבל זה לא מדבר אליי. כי יש לי את כל, יש לי תכלס הרבה מהדברים האלה, זה לא מספק אותי בכלל, זה סתם, זה אין שם כלום. אין שם כלום. אז מה אתה אומר? אתה אומר בעצם... אני אומר לך מה אני עשיתי, מה לי עבד. כאילו, להתבודד כמה שיותר, להיות עם עצמי כמה שיותר, זאת אומרת, ממש עם עצמי. כאילו, בלי שום מסכות דעת, לשאול למה, אם זאת האמת. למרות שבכל מקרה תהיה לך שכה דעת, אבל גם לא צריכה לאכול זה שכה דעת. גם זאת אומרת, היא נכיר לשכה דעת. המטרה היא זה לא דווקא ההתבודדות הפיזית, זה לא במובן של תהי לבד פיזית. ההתבודדות הכוונה היא שגם כשאת עם אנשים, תתבודדי בתוכך. כאילו, מבינה מה אני מתכוון? לא, בסדר, אני רק אומר שההתבודדות היא בסוף בתוכך. נגיד, אני יכול להיות עם אנשים, לדבר איתך עכשיו, אבל בתוכי אני מתבודד. מה זה מתבודד? אני כאילו מבודד את עצמי מהסיטואציה, וכאילו בודק אותנו בחוץ. זאת הכוונה, ההתבודדות זה תהליך שאתה עושה מול עצמך. אתה כאילו... שולף את עצמך החוצה, וכאילו אתה עושה את הפעולה, אבל אתה מתבודד בתוכך. אוקיי, ומה אתה עושה? מה מהות ההתבודדות? ומה ליבת העניין? מה זה אומר? מה זה אומר? תסבירי, מה את חושבת שזה אומר? כי אני השתמשתי במילה ספציפית. אוקיי, לחוות את הרצון. לא, במילה מחויב. הנושא של המחויב, שרבי נחמן אמר, אלוהים הוא מחויב המציאות. מה זאת אומרת? תן לי דוגמה. מה זאת אומרת מחויב? מאוד פשוט. אני רוצה, אני חושבת שאם יוכלו אותי, אני חושבת, תשאלי את עצמך. אני נגיד רוצה, נגיד לדוגמה, עכשיו נגיד רע לך מזה שאת חולה. מאוד, כן. יפה. עכשיו המחשבה, עכשיו למה רע לך? עכשיו רגע, תעצרי. לפני שאת קופצת באיזו תשובה, תחשבי שנייה. תחשבי, בכל מה שהסבירו לך, אני הסברתי לך כל כך הרבה זמן, תחשבי. את עכשיו חולה, נגיד. אני לא רוצה להיות חולה. או מזל טוב, יפה, יפה. זה גם לא רק זה, זה גם כואב. כן, אז מה? הנה, אז מה? ואם היית רוצה שזה כואב, זה היה בעיה? מה אני שאלתי, מה את ענית? טוב, אני אלך איתך, אני עשיתי את זה. למה תלכי איתי? לא, מה האמת? לא, אני קופצת, נכון. מה האמת? האמת שאני במצב שאני לא רוצה להיות בו. מה מחייב את זה שיהיה לך רע? שאת לא רוצה את זה או הכאב? אולי הכאב, אולי זה הכאב עושה שיהיה לך רע? אולי זה שרע לך, זה לא בגלל שאת לא רוצה את זה, זה בגלל שכואב לך. הגוף. זה הרבה מעבר לזה. זה הרבה מעבר לזה. מה מעבר לזה? זה לא תכלס הכאבים. זה המשמעויות שלו. בוא אני אסביר לך. תסביר אלי. בשבילי להיות חולה,
זה להיות עם... עכשיו, אני לא יכולה לעשות יותר מדי. אני לא יכולה לברוח. לא יכולה לעשות ספורט, לא יכולה ללכת כל השטויות האלה, מה שאני עושה תמיד. עכשיו אני מגיעה הביתה, אני מתייחסת למיטה. אתה יודע איזה גיהנום זה בשבילי? זה הפחד הכי גדול שלי. זה באמת הפחד הכי גדול שלי. אז זה, אז בגלל זה אני לא רוצה להיות חולה. כי אני יכולה להתמודד עם כאבים טוב, ובסדר, זה יעבור. אם את תגיד עושה ספורט וזה כואב, אז זה כואב, אז מה? אני אוהב את הכאב הזה. יפה, אז למה את אומרת כי יש מישהו שרוצה כאב? מה את מחנת רשת? תלוי איזה כאב, ואני מחנת רשת. וזה תלוי גם איזה כאב. זה כאילו כאב, כאילו אני כאילו מרגישה שאני צריכה להאחז בכאב בשביל לא להיות עם עצמי באמת, נקי. זה הפחד הכי גדול שלי. זאת אומרת, אם הייתי מצליחה להיות עם עצמי באופן מוחלט, אז מה אכפת לך? שאיכה, תהי עם עצמך. אבל... רבי נחמן מסופר עליו שגבור היה סובל למון מכאבים. והוא אמר פעם שהיה לו כל כך כאבים שהוא יכול למשוך עץ ולפרק אותו בשיניים. אבל יום אחד היה לו מאוד כאבים, ואז הוא כזה נח מכאבים, ואז הוא אמר לתלמידים שלו, למרות שאתם רואים אותי כאילו שאני סובל כשהוא חזר, כשהוא כאילו נרגע בכאבים, אמר לי, מבחינתי, כשאתם רואים אותי סובל, זה בעצם כמו שמרביצים למישהו, ואני עומד בצד ומסתכל עליו. אוקיי. כאילו, אני... לא, אני לא בסדר, יש מישהו שמרביצים, אבל אני נמצא במקום אחר, משהו כזה. אוקיי. עכשיו, למה? כי הוא יכל להיות עם עצמו לצורך העניין. יכול להיות בדיוק. כן. עכשיו, בואי נבדוק את הסיפור של המחויב על הפחד הכי גדול שלך. מה הפחד הכי גדול שלך? שמה? כן. זאת אומרת, הפחד להיות עם עצמך, משהו קרה. כן. שנשתגע. שנשתגע. זאת, אוקיי. כללי. עוד פעם ברחנו להשתגע. כללי. את מפחדת להיות עם עצמך כדי לא להשתגע? אז מה הפחד הכי עמוק? להשתגע? מה הפחד? את אמרת קודם, הפחד הכי גדול שלך זה להיות עם עצמך. פתאום את אומרת, זה פחד אחר, להשתגע. זה הפחד הכי גדול שלי, למה זה הפחד הכי גדול שלי? כי אני מפחדת להשתגע, אני אומרת. אז מה הפחד הכי גדול? להשתגע. עכשיו, מה האמת? מה את מפחדת הכי הרבה להשתגע? למה את מפחדת להשתגע? לאבד שליטה, כן. ועכשיו יש לך שליטה? אני חושבת שכן. מה האמת? הנה, תראה, מה האמת הזה? זו שאלה שכל משפט שאת אומרת, שאלה מה האמת? אני מפחדת מזה, רגע, מה האמת? לא, אני מפחדת מזה, רגע, למה אני מפחדת מזה? אני מפחדת לבית שיטה, עכשיו יש לי שיטה, אני חושבת שכן, אבל מה האמת? מה האמת? זה מחויב שיש לך שליטה, זה מחויב שזה רק לבית שיטה. אני תוקעת אותי, לא מבינה את השאלה הזאת, אני שואלת את עצמי. אתה מבינה או שאתה לא רוצה את התשובה? כשזה בא ממך סבבה, אז אני יכולה לעשות את זה, כשאני שואלת את עצמי זה לא עובד. כן, זאת האמת, יאללה, למה כובע? זהו, כאילו, הראש שלי עובד ככה, נו, מה זה שטויות האלה? ככה הוא מדבר. הוא מדבר אבל, הוא מדבר ככה אמיתי, ואני לא, וחזק. זה ביצור רציני יש לי שם. אני לא מצליחה, לא יכולה להגיד לך שלא מצליחה, אני... אבל אז הוא גם אומר לך, עכשיו תפחדי ותסבלי, ולמה ככה כובע? נכון. אותו דבר. נכון, ואני אוכלת את זה. או שאת מתמרדת נגדו, או שאת לא מתמרדת נגדו. אז איך זה הגיוני? שאני עוצרת את עצמי את כל הדברים האלה, זה לא... לא משנה, אבל אמרת שיש לך שליטה, לא? אבל אני חשבתי... בשנייה אמרת שיש לך שליטה. אבל אין לי באמת שליטה, שליטה מדומה. את מחנטרשת אותי, את לפני שנייה אמרת יש לך שליטה, פתאום את אומרת אין לך שליטה, עכשיו את אומרת שליטה מדומה. מה האמת בסוף? יש לך שליטה או אין לך שליטה? לא מבין מה רציתי להגיד. התכוונתי להגיד שאני הייתי בטוחה שיש לי שליטה. את חושבת שיש לך שליטה עכשיו? אבל ההתקדמות שלי בתהליך זה שאני מבינה כאילו שהשליטה הזאת, סוף כל שליטה זה בכלל לא שליטה, זה סתם מפלצה עצמית, כאילו אני לא שולטת על שום דבר. כאילו אני ממציאה לזה, כמו שאמרת עד לפחד, שכאילו מלטף ונותן לי סטירה, אני כאילו נמצאת שם בפנים, וזה הכל בעצם יצירה שלי. כאילו, נותן לך סטירה ומלטף אותה, ואחרתי די, אני אגן עלייך מור שמור. כן, וזה אני עצמי, וכאילו זה דברים שלא, מי חשב על זה בכלל? וזה, הידיעה הזאת היא מאוד קשה לי, כי אני בן אדם עם גאווה, אתה מבין? כאילו, יש לי, קשה לי לעשות דבר כזה, קשה לי להבין שזה יצירה שלי. שאם אני יכולה לחבוט את זה בשנייה, למשל, זה, רגע, אז במה נאחזתי עד עכשיו? אני לא יודעת, זה קטע שקשור אולי לגאווה, אז זה קשה לי לקבל את זה. אני לא יודעת איך להסביר לך את זה. מה, אתם רוצים? אולי אתם רוצים. את רוצה לצאת בלופ? כן, אני רוצה. אוקיי. בוא נחזור להתחלה. יש משהו שאת חושבת שהוא נכון? נגיד שיש לך שליטה.
תתחיל לבדוק על מה שאת חושבת אם זה נכון או לא, אם זה, סליחה, על מה שאת חושבת שזה נכון, האם זה אמת או לא. עד שכל המחשבות יתפסו לך. מה הפחד הכי גדול שלך אמרת? להשתגע. למה? לאבד שליטה. למה? נגיד, אני מפחדת לאבד שליטה. כי... בואי נעצור שנייה מפחדת לאבד שליטה. זהו, אין שם יותר מדי. רגע, בואי נעצור שנייה לאבד שליטה. מה זאת אומרת אני מפחדת לאבד שליטה? מה הכוונה? אני מפחדת לאבד שליטה. מה זה לאבד שליטה? לחשוב שהדברים לא באחיזה שלי. את מפחדת לחשוב שאת מאבדת שליטה, או את מפחדת לאבד שליטה? מבינה את ההבדל? יש שאני מפחדת לאבד שליטה, ויש שאני מפחדת לגלות שאין לי שליטה. יש שאני מפחדת לחשוב שאין לי שליטה. יש שאני מפחדת שלא תהיה לי שליטה. לחשוב. זאת אומרת, את מבחינתך בכלל לא אוכפת לך אם יש לך שליטה או אין לך. רק חשוב לך שלא תחשבי שאין לך. נכון. קולטת מה אמרת כאילו? כן, אבל זה תמיד ככה. אה? ותמיד ככה. כן, אוקיי, אבל מה האמת? יש לך שליטה או אין לך שליטה? תראי, אם אין לך, תראי, אם יש לך שליטה, רצוי שתגלי שיש לך שליטה. ואם אין לך שליטה, אז תפסיקי ללחם בזה ולהגיד, לא, אבל אני רוצה לחשוב שיש לי. לא עדיף שתיכנים וזהו. אם אין לך שליטה, שתכירי את האמת, שתפסיקי להגיד, כלומר, לא, אין לי שליטה, אבל אני רוצה לחשוב שיש לי שליטה. תראי, זה מפחיד לחשוב על זה, נגיד, שאין לך שליטה, כי אז זה אומר שאתה יותר לא יכולה להגן על עצמך משום דבר, לדוגמה. אבל בואי תנסי לחשוב דוגמה על זה של השליטה. את חושבת שיש לך שליטה על משהו, ותנסי להיות כנה, לא בשביל להגיד לי ברמה פילוסופית שאין לך שליטה. כן, אני חושבת שליטה על הכל. הכל בשליטתי. את נגיד עכשיו, אני מחזיקה את הכוס הזאת ביד, יש לך איזה שליטה אם נחזיק אותה או לא? כל מה שאני עושה זה בשליטה שלי. מה הדוגמה? דוגמה. הולכת, נוהגת, אוכלת, מדברת. עכשיו, עכשיו. יש לך מחזיקת הכוס הזאת ביד, יש בשליטתך, את יכולה להחזיק אותה ביד. בוודאי. במה זה תלוי? ביד שלי, ברצון שלי. ובמה זה תלוי הרצון שלך? רגע. כן. אני מנסה ללכת לכיוון. בואי לחשוב, אם את מחזיקה את הכוס או לא, זה תלוי ברצון שלך, נכון? אם תרצי תחזיקי, לא תרצי לא תחזיקי. ובמה תלוי אם תרצי או לא תרצי? ברצון? לא הבנתי את התשובה הזאת. לא הבנתי את השאלה. עכשיו את מחזיקה כוס ביד. זה בשליטתך להחזיק אותה או לא? מי מחליט אם תחזיקי אותה או לא? אני. אוקיי, אני. ברור שאני אבל. מחויב? כשאת אומרת ברור זה מחויב. כן. את רוצה להיגאל? את חייבת לבדוק את המחויב הזה. את לא יכולה להגיד, לא, ברור, מה ברור? אין ברור, שום דבר לא ברור, הכל מתאים עם ספק, הכל בודקים. הכל מאמתים, שום דבר לא ברור, צריך לבדוק הכל. אין דבר כזה ברור. המילה ברור מתה. יצא לי תשובה אותנטית, באמת. ככה אני מרגישה. תקשיבי, אני שואל שאלה ספציפית ואני לא חוזר ממה שאלה ששאלתי. כשאת מחזיקה את הכוס ביד, לפי מי מחליט לך? את שולטת בי אם להחזיק אותה או לא? כן. אוקיי, לפי מה את מחליטה אם להחזיק אותה או לא? לפי הרצון. לפי? מה זאת אומרת לפי הרצון? תסבירי. את מרגישה שאת שולטת עכשיו כשאת מחזיקה את הכוס? כן. נגיד עכשיו, את יושבת בצורה מסוימת, נכון? את שולטת בצורה שאת יושבת? את יכולה לבחור לשבת אחרת? כשאני מודעת לזה. כשאני מודעת. טוב, כשאת מחזיקה את הכוס, גם כשאת מודעת לזה, את באמת בוחרת איך לשבת? כן. את בוחרת? מי בוחר? את בוחרת? כן. אז למה את שואלת מי בוחר? יש עוד אופציה שיש עוד מישהו שבוחר? לא, כאילו... אם את בוחרת, תגיד אני בוחרת. מה את שואלת אותי מי בוחר? הקיר בוחר. אני בוחר. אז אל תגידי לי מי בוחר. תעמדי מאחורייך. אוקיי, לפי מה את בוחרת אם להחזיק את הכוס או לא? לפי הרצון שלי. אבל לפי מה את מחליטה מה את רוצה? מי מחליט לך ומי מחליט לך מה את רוצה? אני. את מחליטה מה את רוצה? אוקיי, אז כל פעם שרע לך, תחליטי שאת רוצה את הדבר שרע לך ופתרנו את הבעיה. אז זה עובד לפעמים, ולא תמיד. למה? רגע, את חושבת שאת שולטת ברצון שלך? את חושבת שאת שולטת ברצון שלך? אם כן, אז את לא יכולה לפחד משום דבר בעולם. למה? למה?
כי מה זה פחד? אני מפחדת שיהיה לי רע, נכון? אבל לא יכול להיות לך רע. אבל כדי שיהיה לך רע, את צריכה לא לרצות את מה שקורה, נכון? כדי שיהיה לך רע, את צריכה להיות במצב שאת לא רוצה את מה שקורה. אבל אם את שולטת ברצון של עצמך, אז איך יכול להיות משהו שאת לא רוצה? אם יקרה משהו שאת לא רוצה, תגידי לעצמך, אני מחליטה שאני רוצה, ואת לא רע לך. מה הבעיה בכלל? זה מה שאלתי? שאם הכל בידיים שלי, אז מה הבעיה? אבל זה לא עובד ככה. למה? רגע, גדול, לא, אל תעשי את הפשטני מדי, אני שאלתי שאלה ספציפית. למה, אני שאלתי שאלה מאוד ספציפית, תסביר את השאלה הספציפית, לא במשל ונמשל, בדיוק. את טוענת שאת מחליטה איך לשבת, נכון? נכון. לפי מה את מחליטה? לפי הרצון, לפי הרצון שלי. ולפי מי מחליט מה יהיה הרצון שלך? את. אני. ואת יכולה להחליט אני רוצה משהו אחר? את מחליטה מה יהיה הרצון? בסופו של דבר כן. אוקיי, אז אם את מחליטה מה יהיה הרצון, אז איך יכול להיות לך רע? איך יכול להיות דבר רע? כל פעם שקורה משהו, תגידי לעצמך אני רוצה, ובזה פתרנו את הבעיה. זה לא עובד ככה. אני יודע, אז אני מנסה לבדוק מה האמת. אני לא יודעת. מה לא עובד ככה? יש משהו שקורה לך בחיים שאת לא רוצה אותו? כן, העולם לא מתנהל. רגע, שנייה, יש משהו בחיים שיש לך במציאות שלך שאת לא רוצה אותו? זה שאת חולה נגיד, את רוצה את זה? לא. אוקיי. את לא רוצה את זה. רע לך שאת לא רוצה את זה? רע לך? כן. אז תרצי את זה. אמרת את שולטת ברצון שלך. את מחליטה על עצמך מה לרצות, נכון? תחליטי, אני רוצה את זה שאני יכולה. פתרנו את הבעיה. מה את אומרת? נשמע נחמד. הנה, תנסי עכשיו. מה זאת אומרת נשמע נחמד? מה נשמע נחמד? תקשיב, זה מה שעשיתי. זה מה שכאילו נתן לי להיות עם עצמי במיטה, נגיד ככה. החלתי להשתגע עם עצמי. החלתי גם... אבל איך משהו יכול להיים עלייך? את תמיד יכולה להגיד לעצמך אני רוצה על זה וזהו. לא יודעת, לא יודעת. את חושבת שהרצון שלך בשליטתך? אם כן, אני לא אומר שלא. אז לא תמיד, לא יודעת, לא תמיד. אין לא יודעת, צריך לבדוק, לברר את הפרשייה. אבל היא לא יודעת לבדוק את זה. זה המקום שהכי מעצבן אותי, שאני לא יכולה לעבור אותו. שמה? הרצון, לא הרצון, את, לא את, מה, אני לא... לא מבינה, זה נשמע לי לפעמים ג'יבריש. כמה שעות מהחיים שלך הקדשת כדי להבין את הנושא הזה? בשעות? לא הרבה. נו, אז מה את מצפה? אבל אני בורחת כל הזמן. אני לא מצליחה לעשות את זה. כמה שעות ישבתי מצליח, אמרת, אני חייבת להבין מאיפה באים הרצונות האלה. כמה שעות, שעות בשעון, בעיגול? איזה שעות? שבשתי. דקות? לא קרה, שעה אולי. כל החיים של אחד עצמי היום הזה, כולה ישבת שעה נסות עלים איפה באים הרצונות, וכמה מתלונן שאת נתקעת. איזה רצינות זה? ולאדם אומר, תראה, אני כבר מנסה המון זמן, ללכת לחדר כושר, אבל לא רדו משקל. כמה שעות רצת להליכון? איזה שעות? רצתי בקושי חצי שעה. מה אתה מצפה? אוקיי, אני שואל... אתה צודק, זה גם נקודה. כאילו, איזה רצינות זאת? כאילו שכבר ישב שבוע שלם, בלי לעשות כלום, רק להתבונן בדבר אחד. למה אני רוצה את הרצון שלי? מאיפה בא הרצון שלי? אבל לא, אבל באמת שישבת על זה, באמת ישבת על זה, לפצח את זה. כמו נגיד, אתה יושב בכלא, ואתה מנסה לחפש אם יש איזה פרצה בקיר, ואתה עושה רק את זה כל יום מהבוקר עד הערב, או אתה חושב, מתי שחררו אותי, מתי שחררו אותי, מתי שחררו אותי, מהבוקר עד הערב. או מתכננת איך לברוח או משהו כזה. אותו דבר, לשבת כמותית, בזמן, שאפשר למדוד לך, שאת מודדת את זה, כמה זמן הקדשת? יש לי שאלה, כמה זמן הקדשת היום מהבוקר להשיג את הרצונות שלך? המון. היה לך רצונות, והקדשת מה להשיג אותם. כמה זמן הקדשת לחשוב איך להשיג את הרצונות שלך? גם המון. אבל כמה זמן הקדשת לבדוק למה את רוצה את הרצונות שלך? קם בבוקר היה לך רצון, אמר טוב, איך אני עושה אותו? אוקיי, בוא נעשה אותו. איך אני עושה את הרצון? ואז בא לך רצון אחר, איך אני עושה אותו? בוא נעשה אותו. אבל כמה זמן חשבת רגע, אבל למה אני רוצה אותו בכלל? לפני שאת רצה לעשות אותו. זה נשמע לי לא הגיוני בכלל. תגידי לי, אם עכשיו, קשתי של האם עכשיו מתקשרים אלייך מהבנק, לא מהבנק, דופקים בדלת, אומרים לך הוצאה לפועל, תקשיבי את חייבת מיליון. אוקיי,
את מתחילה לשלם, או שאת אומרת, רגע, מה קרה? מה קרה? אוקיי, אומרים לך, לא משנה, למה ככה, כובע, את חייבת מיליון. בורחת מהארץ. בורחת מהארץ, רודפים אחרייך, אומרים לך, את חייבת למה? את לא בודקת למה? בטח שאני בודקת. אבל מה אכפת לך? לך את העבדי ותשלמי את הכסף. למה מה אכפת לך? למה את חייבת? אתה תופס אותי בנקודות. אבל זה אותו דבר. אבל זה אותו דבר. תופס אותי פה בנקודות. אה? תופס אותי פה. אבל שתביני, אבל תביני זה אותו דבר. אבל זה אותו דבר. את קמה בבוקר, פתאום יש לך חוב. מישהו מתקשר לך מהבנק. מי זה התקשר אלייך? הרצון. תקשיבי, את יודעת, היום את רוצה להיות שם. סליחה? מאיפה באת אתה? אני רוצה להיות פה, מה אתה שולח אותי לשם? מה זה שונה? את עכשיו ישן בלילה, נגיד, ישן קם בבוקר. מה הכריח אותך לקום מהמיטה? כי רצית לעשות משהו, נכון? את מבינה שלהגיד אני רוצה? את מבינה שלהגיד אני רוצה? זה בעצם סוג של חוב. כאילו, קומי בבקשה, למה? למה, למה לקום? למה לא יכול להישאר פה? מה קרה? מה זה סיבה? מי שלח אותך להגיד לי לקום לשם? זאת אומרת, לא, מה, מה לי לבדוק? תן לי לשלם את החוב וזהו, בוא ניפטר מהחוב. דוגמה, אני שואלת לך, אם נגיד, את באה בבוקר, הוצאה לפועל, כמה את חייבת? 10 שקלים. את שואלת אותם, למה את משלמת ואומרת, הם סגורו את התיק? אני שואלת למה. אה? שואלת. אוקיי, אם זה 0.5 שקל? גם אני שואלת, בכל מקרה אני שואלת. אגורה. אוקיי, בואי נגיד שאומרים לך, תקשיבי, את חייבת שקל. לא, לא, תן דוגמה מפה. אין לך להגיד את חייבת שקל. את אומרת, למה? אומרים לך, אין למה. ככה, בלי סיבה. ככה, למה חייבת שקל? לא תשלמי אותו, עוצרים אותך. את אומרת, יאללה, קח שקל וזהו, נכון? יפה. ומה את עושה אם שילמת את השקל הזה? בעוד שעה עוד פעם בדלת. חייבת עוד שקל. את אומרת, טוב, נו, למה? אין למה, ככה, בלי סיבה. לא זה, זורקים אותך לכל, יאו, תקח שקל. כן. שילמת לו, עוד שעה. טוק-טוק, חייבת שקל. זה אבסורד, אוקיי, אני הבנתי. אבל זה כמו רצון שלך. תקשיבי, קומי תעשי. למה? לא יודע. אם לא תעשי, תרגיש אירה. אוקיי, הולכת לעשות, סייע. אפשר לנוח? לא. זה בסדר, רצון אחר. את אומרת, אבל למה אני אומר לך, צערי? אל תסור לך לשאול שאלות. תעשי, וזהו, בלי שאלות. למה ככה? אין שאלות כאלה. למה וזהו? למה את עושה? למה את עושה? כי את עושה, מה זה למה? את חייבת, ככה את רוצה. כאילו, אבל אני עוד כאילו סנגורית של ה... והוא אומר לך, אם לא תעשי מה שאני רוצה שתעשי, תרגיש אירה. כאילו, תקבלי עונש. את לא שואלת למה בכלל, למה, אבל למה? למה נגזר עלייך לרצות רצונות? כי אתם יודעים, אני עוד סנגורית של הרצונות. אני עוד מגנה עליהם, מה זאת אומרת למה? ככה. אבל זה החובות שלך, אבל זה החובות שלך. רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן כתב, כשאדם רוצה דבר תאווה, הרצון הוא פגם ומרה לנפש. כשאתה רוצה איזה משהו, יש לך בעצם מרירות בנפש. יש לך גם תשוקה, אבל יש לך גם מרירות. זה כאילו מרגיש מר לי שאין לי איזה. בגלל חסר. עכשיו השאלה היא, זה למה יש לך את הרצון הזה? עכשיו אני שואל את השאלה יותר מהותית. את קמה בבוקר ואת מקדישה זמן לעשות ככה וככה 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 וככה. אבל מה אם לנסות לגלות למה בכלל את עושה את כל זה? מה זאת אומרת למה? זה החיים. מה זה זה החיים? זה כמו כאילו נולדת למשפחת עבדים, ולמה כאילו אתה נולד עבד? טוב, מה עושים? אני עבד. אתה לא שואל למה אתה עבד. אבל למה אני עבד? למה אני לא יכול לעשות משהו אחר? את כאילו נולדת, הרגילו אותך, תקשיבי, זה החיים, פה זה בית עבדים, פה זה בית עבדים, פה זה משאבת עונשים, כל יום יש לך רצונות, אתה צריך למלא אותם, תמלא אותה, ניתן לך משימה חדשה, אתה רוצה לנוח, תנסה לישון, שתישן, יבוא לך חלומות, עשה עוד משימות. זה כמו עבודה שאתה אף לא יכול לנוח. אתה מסיים משימה, אתה מסיים משימה, נותנים לך משימה חדשה. אין אפשרות שתהיה בלי משימות. יש לך כמה דקות בלי משימות, אומרים לך, טוב, צא בבקשה לאכול, תכף מתחיל משימה חדשה. תחשבי על זה בהיגיון, נגיד שאת מצליחה למלא את המשימות שלך, את מרגישה כזה נחת, פתאום בא לך עכשיו משימה חדשה לעשות, רצון. עכשיו, מאיפה באים הרצונות האלה? זה משהו, זה בא מהתודעה. מהתודעה. איזה תודעה? זה משהו מובנה. מובנה? השכל, השכל. הכל מקובל. עכשיו באים אלייך מהוצאה לפועל, אומרים לך, זה חוב מובנה. את אומרת להם, טוב, אם זה מובנה, אז זה בסדר.
לא יודעת, לא יודעת. לא יודעת מה, אני אומרת לך מה נראה לי, אין לי מושג. זה יושב על כלום כנראה, לא יודעת למה זה כל כך אמיתי עם כל הרצונות. זה השכל היחסי שלנו כנראה. אין כנראה. את רוצה להשתחרר, את מסכימה לי שכל הברדק נובע מה... אני רוצה ולא רוצה, נו, אני רוצה ולא רוצה. אם הייתי נחושה עד הסוף, הייתי עושה את זה. אני מכירה את עצמי. אז למה את לא עושה את זה? כי אני לא רוצה לאבד את הריגושים, אני לא רוצה לאבד את ה... בשבילי, לא משנה אם זה נכון או לא נכון. זה ככה הראש שלי חושב כרגע, ויתכן ואני אשנה את המחשבה הזאת, אבל ככה הוא עובד, הוא... את, כאילו עכשיו תביא לי את הרצונות שלך, תפרקי אותם, כי זה כבר קרה לי כמה פעמים, שרציתי משהו שעכשיו, מה שהתחלתי אצלך, שרציתי משהו בקטע כאילו מטורף, ופירקתי אותו, והלך לי כל החשק. למה פירקת אותו? בשביל להבין מה הקטע שם, מה כאילו, כי אמרתי אותו, הוא עשה לך טוב או לא טוב. כי אמרתי, אם עכשיו את תרגישי טוב, תקבלי את הזמבורה אחר כך. זאת אומרת, תקבלי, עכשיו את מרגישה מצוין, אחר כך את חבל על הזמן. אז אמרתי, אוקיי, אז פירקתי אותו, ולא קיבלתי, וכאילו איבדתי את ה... כל החיים אני רגילה לחיות על הריגושים האלה. זה החיים, זה כאילו המהות חיים מבחינתי. זה כאילו, זו כאילו המהות, אבל זה לא נכון, כי יש בגדול יותר סבל. אני צריכה להיות, אני צריכה להחליט עם עצמי. ממש להחליט אבל. את, מי שמכיר אותי קצת יותר, יגיד לך שאת הגעת לדבר שנקרא אחדות שקרית. מה זאת אומרת אחדות שקרית? המקום שבו הכל אחד, ואין לאיפה להתקדם, אין לאיפה לנוע. הייתי הרצאה של זה, אוקיי. מה שמעת? כן, שזה כאילו זה... האחדות השקרית. כן, יש עדיין כן, כן ולא, נכון? כאילו טוב ורע. האחדות השקרית זה המקום שבו את לא באמת הולכת עד הסוף עם שום דבר, ואז את אומרת לעצמך, אוקיי, אם אני לא ארצה כלום, אז ישעמם לי, או אני לא פה או לא שם. למרות שזה לא עד הסוף, כי אם באמת את לא רוצה כלום, אז מה אכפת לך שישעמם לך? אם באמת את אומרת, אני לא רוצה כלום, תפרגי גם את אני, אני לא רוצה שישעמם לי, למה לא רוצה שישעמם לי, מה אכפת לי? וואלה, סיימו את המשחק, אם תלכי כאילו עוד טיפה קדימה. איך עושים את זה? איך עושים את זה? את אמרת שלקחת רצונות ופירקת אותם? כן, אבל... כל רצון שבא לך יש לך שתי אפשרויות, או ללכת למלא אותו, או לנסות לפרק אותו. ויש רצונות שהרבה יותר קל לעשות את זה. יש רצונות ש... אוקיי, אבל מה הבעיה? הבעיה היא שכשאת עושה, מה יותר קל לעשות את זה? יש רצונות שיותר קל לפרק אותם. כן, אבל אלה גם הרצונות שפחות משתלטים לך לחיים. נכון. יש רצונות שמשתלטים לך לחיים בצורה, את יודעת. ואם זה רצון... אם לא תפרקי אותו עכשיו, ממשיך לרדוף אותך עד המוות. ואם זה דבר בהיפוכו, איך אני יכולה לפרק את הדברים האלה? אם זה בא אחד עם השני. כאילו, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה. לשאול למה אני רוצה, למה אני לא רוצה. אוקיי. תראי, הרעיון, בסופו של תהליך, זה לא להביא אותך למצב שאין לך שום רצון. זה לא רעיון. הרעיון זה להביא אותך למצב שאת בו זמנית גם רוצה, ופועלת ועושה, אבל גם את תמיד יודעת ברמת ההבנה והחוויה שאם את רוצה, אז את בשנייה אחת מפרק את הרצון הזה בשנייה כאילו. אוקיי, ואז הוא נעלם. לא, אבל את יודעת שאת שולטת בזה, זאת אומרת. הוא נעלם, הרצון. עוד פעם, אני לא אומר לך שאת קמה בבוקר ובא רצון, בסוף התהליך, את לא אמורה כשאת קמה בבוקר ובא רצון לפרק אותו. כן, אבל ברצונו שאני רוצה לפרק. רצונות? את צריכה לדעת שיש לך את היכולת לפרק את הרצונות. ואז, החיים פשוט זורמים לך בסטרימינג אחד. זאת אומרת, את כאילו, אם את רוצה את הרצון, את זורמת איתו. נגיד, זה כמו, יש, כמו נגיד, לונה פארק כזה, שמציעים לך משחקים. בא לך לשחק, את משחקת. לא בא לך לשחק, את לא משחקת. מה זאת אומרת? נגיד, עד כמה בוקר יש משחק שאומר, בואי תהיי בריאה היום. זה רצון, הרי מה זה בריאה? זה רצון. בואי תהיי יפה, בואי תהיי עשירה, בואי תהיי מוצלח, בואי תהיי משהו. עכשיו בוחרת, האם אני רוצה להשתתף במשחק הזה או לפרק אותו. אבל את יודעת שאם את רוצה בשנייה אחת, מושכת את אומרת את הפסוורד ומפרקת את הרצון, זה הכל.
עכשיו, איך את מצליחה להביא את עצמך למצב שכל הרצונות שלך, הכי עמוקים, הפחדים, כי הפחדים זה רצונות. איך את מצליחה... רצון לא ממש. רצון שאת מפחדת שיתממש הפוך. כן. איך את מגיעה למצב שהפחדים הכי גדולים שלך נראים לך כמשחק? על ידי שאת לוקחת את הפחד הכי גדול, כמו נגיד הפחד לאבד שליטה. ואת שואלת את עצמך, למה אני רוצה לשלוט? מאיפה זה נובע? ניסיתי לעשות את זה. רגע, ואם את עושה את זה ותצליחי לפרק אותו, אז קודם כל השתחררת, כי את לא מפחדת לאבד שליטה. אוקיי? אני הצלחתי לעשות את זה, זה היה זמני. שלא פחדת לאבד שליטה? הרשיתי לעצמי לעשות הרבה דברים שלא נכנסים בקטגוריית השליטה אצלי בראש. הרגשתי מעולה. אבל גם זה היה תחת שליטה, כן, כאילו. לא, אבל יש את המצב שאת באמת בלב שלם, לא אכפת לך מה יהיה בעוד רגע. שאם אומרים לך, יש פה עכשיו גיהנום נגיד, ואומרים לך, אם את אוכלת את זה, את נכנסת לגיהנום, ובא לך לאכול, את אוכלת, לא אכפת לך מה יהיה בעוד רגע. כאילו, תורה נגיד את ה... את יודעת שאם את מושכת את זה, אקדח יורה אלייך. ואת אומרת, בא לי, אוכלת, עירה, עירה אחר כך. אני עכשיו רוצה, אני אוכלת. לא אכפת לי מהבוד שנייה. אם לא רוצה, לא רוצה.